ומה אצל שכננו? עשרות אלפי סורים נהרגים מזה שנה תחת שלטונו של אסד, והעולם שותק. ביום חמישי התקיימה הפגנה הקוראת לרוסיה שלא לשתף פעולה עם השלטון הסורי, להפסיק את הטלת הווטו באום ואת המשך חימושו של אסד. ההפגנה אורגנה על ידי קבוצת המשוררים, גרילה תרבות, אשר הקריאו קטעי שירה מול שגרירות רוסיה בתל אביב. אנחנו כאן כדי להפגין באופן יצירתי ואומנותי נגד הטבח בסוריה. אנחנו עומדים מול שגרירות רוסיה, שרוסיה היא חלק מציר של מדינות עם איראן וסין שמעכב את התערבות האום וצבאות המערב בהפסקת הטבח בסוריה. העידן של אסד נגמר, כמו בדיוק שהעידן של מובארק נגמר, כמו שהעידן של זין אל-עבידין בן עלי נגמר, וכמו שהעידן של עלי עבדאללה סאלח נגמר, וכמו שפה גם יבינו יום אחד שגם העידן של ביבי נגמר, ואינשאללה גם יבינו שגם העידן של אובמה ורומני נגמר. دعما لأهلنا بسوريا طبعا طبعا أنا بتابع ودائما بشوف كداش يعني ناس بينقتلوا وكداش يعني في ظلم هناك وهذا أقل إشي يعني إحنا بنقدر نعمله من هان بما إننا يعني نقدرش نبقى حاضرين معاهم نقدرش يعني غير بالدعاء يعني ونتظاهر نعلي الكلمة يعني عالي هين نتات العام تكوفخا ولخايمة نفسخا هين نشفت بكلي وشنفلت عموك بأدماء האם נפלת עמוק מתחת למלחמה? עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, אסד אומלל עומד להתרסק. בנוסף להקראת שירי מחאה וקריאות להפסקת התמיכה במשטרו של אסד, נשאו המפגינות והמפגינים תפילה, כל אחד בדרכו, למען סיום שפיכות הדמים בסוריה.